נתן, שדדו את הבנק. איזה בנק? בנק הבנק. בנק חדש שנפתח לפני חודש. בנק לסחר בבנקים. סחר בבנקים? כן, משהו חדש כזה. לא משנה. בכל מקרה, שדדו אותם. אז? אנחנו המשטרה. נכון. מוכנה? לא. אתה שדדת את הבנק. תמר, את שוב מתרגשת יותר מדי. אתה לא הבוס. נכון, הבוס בהוואי. הוא מציע לך קצת אלכוהול בתוך סמים. מעוניינת? לא, תודה, אני כבר נגמר. רק בוחנת אותך. נתן! כן. סתום את הדלת. היום יש לכם מישהו מאוד חשוב בתוכן הנאשמים. הדוכס? לא, אל תצחיק אותי. בכל אופן, הפעם הוא לא נאשם כלל. הפעם זה מי שאתם עוזרים לו. המנכ"ל של בנק הבנק. אוקיי. בואי נתגלגל. ניסיתי. אני הרוס, אני מחוק לגמרי, אין לי סיכוי בכלום יותר. רק לפני חודש גייסתי מספיק כסף כדי לפתוח בנק, כבר איבדתי את כולו. אני הרוס. אל תדאג, אנחנו נמצא את השם. אתה לא מבין. גם אם תתפסו, אין סיכוי שהכסף יהיה שם. וגם אם הכסף כן יהיה שם, אין לי מוניטין, הוא הלך לגמרי, הוא הרוס, מפורר. לחלקיקים כל כך קטנים ומפורר, אפילו אטומים לא יכולים לראות אותו. אל תדאג, אתה תחיה. הדברים לבטח לא גרועים כמו שהם נראים. לא הרבה זמן. יש כמה חבר'ה מהמאפיה הטורצ'יקיסטנית. הם שלחו לי מכתב, הם הולכים לשבור לי את הרגליים. אתה עדיין תחיה. ואז לראות לי בתחת. בכאב. תחיה בכאב. ואז בראש. לפחות לא יהיה כואב יותר. תקשיב לי. אמנם אין לך כסף, ואין לך מוניטין, ובקרוב ישברו לך את הרגליים ויהרגו אותך. אבל בינתיים אתה עדיין מתפקד. תקום על הרגליים שלך, ותחיה. תעשה משהו, תתחיל לדבר עם אנשים, לבנות מוניטין מאפס, להרוויח את לחמך, ולשלם, אפילו אם בקושי, למאפיה. רק מספיק בשביל להשיג את החיים, רק מספיק בשביל להשיג את המחר. אז תקום על הרגליים שלך לפני שיהיה מאוחר מדי, תחיה. אתה צודק. אני צריך לעשות משהו, לא משנה מה. משהו לפני שמגיע המחר. בלעדיי. נתן, איך אתה עושה את זה? זה מה? מדבר ככה עם אנשים, גורם להם להרגיש טוב. אני יודעת להוציא מידע מאנשים בכוח, אבל לתת להם להרגיש ככה? איך נתן, איך אתה עושה את זה? האמת שאני ממש לא יודע. פשוט אומר להם כל מיני בולשיט כזה. אני חושבת שאני מבינה.